למה אתם עושים אולי שתיים, כאילו? אני מחכה לשתיים וחצי. אז השיר הזה היה שיר ישן, שותף בגדה אחת ארוכה, הוא בכלל לא פסימי, הוא בעצם מאוד אופטימי, הוא אומר שכל דבר הוא זמני ויש לו תאריך תוקף, ולכן יש להאריך כל רגע ורגע שעולה. וזה מתוך השירים הבאים, זה מתוך הפרויקט הבא שהולך לצאת, שנקרא התמונה הגדולה, ובשיר הזה קוראים בין לבין.
לתת להם. עמוס. עמוס, אתה מפתיע אחריי. לא, אחריך, עלי בטון. רק לידתי. יש גם מאחוריך. יש גם מאחוריך. נכון, גבע, נכון? גבע הוא הבקליינר האמיתי. תנו לי גבע איזה. אני תעברו את זה אחרי זה, אני אעשה לכם קורס אחיוון לגיטרה. להמשיך כשאליון ולגרד סיבות לחיות פנקסים רשימות תכנונים משימות עד חשב שזה מרץ את אמרת שלא הספקת את ואחות לא ישנות לא נרדמות סבלנות של שתיכם מכן והלאה מסתכלות במחוקים לחשב את השעות את מקווה שבבוקר אולי יוקלה כדורים ותרופות להצליח לעבוד את אמרת שזה מעט את חשבת שלא הספקת
תודה רבה.